לקראת יום הזיכרון של כל חללי צה"ל ונפגעי הטרור ופעולות האיבה, אני משתתף באבלם של כל המשפחות השכולות. דבר אחד כל אחד יכול לעשות, לפחות להתקשר למשפחה שכולה, להביע תנחומים, להתקשר להלומי קרב ולהגיד שאתם איתם. כל אחד בוודאי מכיר מישהו שכזה לצערנו. אבל הטלפון הזה מחזק מאוד גם את המשפחות וגם את הלומי הקרב, שבימים אלה אחד מהם אתמול הצית את עצמו כטרוניה נגד השיקום שעושה עוולות. אז אנא מכם, טלפון אחד, זה הכל. ואם יותר מזה גם ביקור, תבורכו.